עץ זה אורגניזם ביולוגי, הוא חי ונושם ביער, ואם נכיר את הביולוגיה שלו, אנחנו נדע לעבוד איתו כחומר גלם בצורה הרבה יותר טובה. אם תיקחו גזע ותחתכו אותו, אתם תגלו שיש כמה שכבות שמקיפות את העץ שאנחנו עובדים איתו. השכבה החיצונית זו הקליפה. הקליפה מגנה על העץ ממזג אוויר ומגנה עליו ממזיקים, והיא שכבה די מתה. מתחתיה זו השכבה החיה של העץ, וזו שכבה שנקראת השאיפה. השאיפה היא שכבה יחסית דקה שמעבירה סוכרים מהצמרת אל השורשים וחזרה. היא גם לא מאוד מעניינת אותנו. אם נרד שכבה אחת פנימה, שם נמצא את העצה. זו השכבה הכי מסיבית, הכי גדולה של העץ, וזה גם העץ שאנחנו בדרך כלל נעבוד איתו. לעצה יש שני תפקידים עיקריים. התפקיד הראשון הוא לתת חוזק מבני לגזע ולענפים. היא ממש מחזקת את העץ, ובאמת היא מאוד טובה בחוזק, ולכן היא גם טובה לנו בשביל בנייה של רהיטים. עוד תפקיד מאוד חשוב של העצה זה העברה של מים. העצה בעצם אחראית על הובלה של מים מהשורש דרך הגזע עד לעלים והפירות שבצמרת. ובעצם אם נסתכל במיקרוסקופ על עצה, אנחנו נראה שהיא עשויה מהמון צינוריות קיקות מיקרוסקופיות שצמודות אחת לשנייה, וכל צינורית כזו יכולה להוביל בתוכה מים. משתי התכונות האלה כבר אנחנו יכולים ללמוד לא מעט על העץ. דבר ראשון, לגבי חוזק. אם אני מסתכל על גזע של עץ, לאיזה כיוון הוא יכול להישבר? עם הרוח, נכון? ימינה שמאלה. אין כל כך סיכוי שמישהו בטבע יבוא ונסה להפריד את הבול עץ בצורה שתפריד בין הסיבים שלו. ובאמת העץ הוא מאוד מאוד טוב ומאוד חזק בכיוון הזה, אבל להפרדה של סיבים הוא ממש חלש, והסיבים בעצם, הצינוריות, אלה הסיבים, נפרדות מאוד מאוד בקלות. תכונה נוספת זה הובלה של מים. אם אני מבין שיש לי פה המון צינוריות, המון קשיות, בעצם אם אני עכשיו יתחיל לצבוע, אני אראה שהצבע לא נספג בעץ בצורה אחידה, אלא זורם ונספג דרך הקשיות ממש בכיוון של הסיבים. עוד תכונה מאוד מעניינת של עץ זה שהוא עשוי בעצם מסוכר. העצה שאנחנו משתמשים בה בנויה מתאית. תאית זה שרשרת מאוד מאוד ארוכה של מולקולות סוכר. אותו סוכר שאנחנו אוכלים ומקבלים ממנו אנרגיה, הצמחים והעצים בונים ממנו את השלד שלהם. וזו הסיבה שעץ הוא כל כך דליק. סוכר זו מולקולה עתירה באנרגיה, אנחנו חיים ממנה, וברגע שאני מצית את העץ, כל האנרגיה הזו משתחררת בצורה של חום. עוד צורה שהאנרגיה יכולה להשתחרר זה על ידי פירוק של מיקרואורגניזמים. זו הסיבה שפטריות, חיפושיות, טרמיטים והמון אורגניזמים אוהבים לחרסם ולפגוע בעץ. הם נהנים מהסוכר. עוד תכונה מעניינת ואחרונה של העץ אלה הטבעות השנתיות. בעצם כל שנה הגזע גדל בעוד שכבה ועוד טבעת, ואנחנו נראה על העצה ממש את הטבעות השנתיות. אפשר להסתכל מקרוב, ואפשר ממש לספור כמה טבעות יש, ומזה להסיק בין כמה היה העץ כשקרטו אותו. הסיפור של הטבעות חשוב ומעניין גם מבחינה אסתטית, להבין למה העץ נראה כמו שהוא נראה, אבל גם מבחינה פרקטית של התהוותות של העץ וסדקים של העץ. אני אגע בזה בפרקים הבאים.